אז ברוכים הבאים לסרטון. בפרק קודם הבטחתי לכם שאני אני אפתח את זה, ונראה איזה שער זה יהיה, ואולי גם ניכנס לשער. אה, ואם עוד לא עשיתם סתם בלייק, אז למה לא בעצם? תירשמו לערוץ שלי Game In. ואם מישהו לא ראה את הסרטון הקודם, פרק אחד, אז תיכנסו, שווה לכם. אז יאללה, בואו נפתח את זה. יאללה, בואו נרד לשם. אולי גם ניכנס לשם. כן, בואו ניכנס לשם. סבבה. נכנסנו? וואו, איזה יפה. מאחורה שלא... לא, אני מבין. בואו נרד. טוב, אז... אני לא רואה סליים חדשים כרגע. אני מחפש כמובן את ה... אני מחפש כמובן את ה... טאבי, לא נכנס כמובן סליים חדשים, ואת המפה כמובן. אני לא יודע. סליים חדש, איך קוראים לו? לא אכפת לי איך קוראים לו, אבל עדיין הוא ממש מעניין. אני רוצה עוד ממך. אני רוצה עוד ממך. אני רוצה עוד ממך. אני צריך. טוב, אז עכשיו... שכחתי לעשות את העדכון, להעלות עדכון את ה... זה שנוכל לשאול משאבים, אבל... בסדר? יש פה את הרובוט, לא מעניין. הרובוט זה לא מעניין, אין הרבה. אין פה פולדרים. זה אחלה. הנה רוק, בוא ניקח את הרוק. גזר, אני לא צריך עכשיו. גזר, אני לא צריך עכשיו. בוא נעלה. יש. הופה, פתחנו. עולם חדש מתגלה. סתם, אוקיי. לא מעניין פה. נפתח את זה. ופתחנו את זה, אוקיי. סבבה. אז אנחנו מתארים מטיילים בעולם של ישראל. מה זה המקום הזה? מה זה המקום הזה? יש פה כזה, אנחנו ניכנס לשם עכשיו. המקום הזה, זה מעניין יותר. אני מקווה. הופה! בומסטיים ואיך קוראים? קריסטל. אז בואו נאסוף אותם ונחזור. נחזור לבית, נעשה את השדרוג. אני לא יכולה לקחת אותם. ואני גם אותם, זה עוד סטיים חדשים. טוב, אז אנחנו לא ניקח אותם עכשיו. אנחנו ניקח אותם בבום. ובואו נחזור שלא נמות. בואו נחזור עכשיו. סבבה, אז אנחנו הגענו. ואנחנו נלך לישון. וגם צריך להכין אותם כמובן ולהכין. אני ממש רעבים, כן. אנחנו גם להכין אותם לפני שנבנה ידיים. כי אז איך נקבל כסף. בואו נכין אותם, ואין לי פה גזרים. אז אנחנו נלך להשיג גזרים. רגע, איך אני... נשארה. בואו נשים... כן. בואו נשים... אותו, לא. אני חושב רגע מה נשים. נשים את הרוק. עכשיו נכין אותם. יפו לנו ל-40. יופי. יופי. יופי.
אתה יכול גם אתה לעבור. יופי. נקרא את כל הפלוטים. יש לנו 16. זה לא יספיק כמובן. לבנות הרבה חוות. לא, זה יספיק בדרך כלל לבנות. כמעט 2 חוות. לא, האמת שזה לא יספיק. כאילו. לא יספיק 2 חוות. כאילו, 250 שלנו. כמעט 500. בואו נראה פה. הנה הם יוצאים. אתם יוצאים לי ואני לא אוהב את זה. לא. טוב, אנחנו נכין להם עכשיו כזה. ואנחנו לא יכולים לעשות להם זה גדול. אנחנו עכשיו נשים אותו ואותו. אותם. סבבה. אני יכולה כבר להרחיב אותם כי הם אוכלים בשר. הבורסיים. לא, הם לא יוצאים. רק שלא בסוף שנים וברחים. איזה סיינת חמודים. אוקיי, אנחנו נחפש להם. אוקיי, עכשיו אנחנו... אם נשאר להם מגזרים אני רוצה לראות אם יש פה בזה. בואו... בואו נלך רק מגזרים. כמובן. סבבה. אוקיי. נשיג עוד קצת כסף. אין לנו כמעט כסף. זה לא טוב בכלל. הנה יש פה גזרים. קצת להם. קצת להם. עוד קצת. סבבה. אז היום לעשות את השדרוג הזה, כי זה מאוד חשוב. רק בשבילהם. שאנחנו זה. אל תרביצו לי. סבבה, לא סבבה, אוקיי? זוז רק מפה, זוז מפה. תאכל את זה. הייתי מבין, איך אני אמור לקחת מפה? אני אומר, לא יכול, אבל רגע. בואו נמכור את זה. סבבה. ממש צריך לנו את השטרור של ה... לא צריכים לדעתי 10 איזה השפעות לא רוצים אבל אין סיכום זה טוב לא מה ירד לנו 2? טוב שיהיה יאללה ונראה אם באמת אני צודק שאת זה צריך כן
כן, צריך 10 כאלו. זה קצת יותר יקר. קצת הרבה יותר יקר. מה הכי יקר פה? זה יחסית יקר. מבחינת החומרים, זה גם יקר. מה זה פלוט זה? וולטר פלוט. מה זה? עכשיו, ישן. מתקרבים לסוף הפרק. רק לפני זה, נאסוף את הפלוטים האלו. שלא ראינו אותם, לא ראינו אותם. שלא יודעת, זה הסליימים שאוכלים את הסליים אחר, וגם יכולים קצת להרוג אותנו, ולתת אותנו ביזם. עכשיו אני רוצה... סבבה. כן, אנחנו הולכים להיכנס לתוך הפורטל הזה בפרק הבא. אז אל תשכחו לתת לייק וסאב, כמובן, נתראה בפרק הבא. יאללה ביי.